מי רוצה לשמוע סיפור? בואו לסיפור. מתברר שדי נדיר לראות בימים אלה גן פתוח שיש בו מספיק צוות. בוא צ'וצ'ו, בוא, גורגור, בוא. אחרי שהוסרו איומי השביתה במערכת החינוך ומתווה ביטול הבידודים לילדים החל לפעול, גני הילדים כבר די מלאים. מלאים בילדים. אין לה מספיק כוח אדם, אז אנחנו לא יכולים גם לקחת חופש. מאוד קשה לעבוד ככה. במעונות היום המפוקחים, שם המצוקה גדולה, מדווחים שבכל יום נסגרים כ-100 כיתות גן. אין צוות, כי כל המטפלות האהובות שלנו חולות. ואז אנחנו מגיעים למצב כזה, שילדים נשארים ללא מטפלת כבר איזה שבועיים. היו לי 7 מטפלות חולות קורונה, מאומתות קורונה. בשעה האחרונה התבשרתי על עוד מטפלת חולת קורונה. אני למשל לא יכולה להשאיר אותם. נכון, דני? כמעט יצא. בגלל שזה עבודה קשה, עבודה לא קלה, והם לא רואים תגמול, והם לא רוצים לעבוד בזה. יש גם חברה שאמרה לי, אני מעדיפה לעבוד 2 משמרות במפעל ולא לעבוד עם ילדים. ואם הגנים לא נסגרים במקרה הגרוע ביותר, אז הם פשוט עובדים בלי תקינה. המצב התדרדר לא רק בגלל הקורונה. הקורונה רק החריפה את זה יותר, כי התקינה עומדת ל-1:6, שגם ככה זה לא הגיוני, אז בטח ובטח כש-3:20. מג'נגלים, עובדים הרבה בערבים, בלילות, וכמובן גם בעבודה מבינים את המצב. עיריית ירושלים מצאו דרכים יצירתיות לנסות להתגבר על מצוקת כוח האדם. עיריית ירושלים ביקשה מהמכינות, שינשינים, כל אחד מי שיכול לעזור בגן הילדים לבוא, כי יש חוסר גדול בכוח אדם. סשה ורינה, רגע לפני הצבא, נקראו לדגל. כשהגענו לגן, פשוט אני לא ידעתי בכלל מה צריך לעשות, ופשוט הילדים הם ממש חמודים, הם כזה, בואי לשחק. בנינו מאגר סייעות בגנים שפועל מתחילת ינואר. לסייעות ניתן אישור לשכר תוספתי, אם כמובן יסכימו לעבוד ביום החופשי שלהן. לשמחתי, עשרות סייעות בעיר התנדבו לקחת חלק במהלך הזה. במשרד החינוך כבר בנו מאגר של גננות מחליפות בניסיון לתגבר את הגננות החולות, אבל מצוקת הסייעות רחוקה מפתרון. ממוצע 5,300. אני יוצאת מהבית ב-5 בבוקר כדי להגיע לפה בזמן, לפתוח את הגן, וב-5 אני מסיימת. 6 פעמים בשבוע. במידה ולא יהיה פריצה במסע ומתן, עם שוך גל האומיקרון, אנחנו נצא בצעדים ארגוניים למצער, ואני מקווה שזה ייפטר עד אז. משרד החינוך שקיבל לידיו את האחריות והפיקוח לגיל הרך, והשלטון המקומי נמצאים במסע ומתן עם האוצר וההסתדרות, להעלות את שכר המטפלות והורדת התקינה. אבל עד שזה יקרה, בשטח, המצב קשה. בוא נגיד שבאמת יורידו את התקינה. מאיפה יביאו כוח אדם? מי ירצה לעבוד עם שכר כזה?